שב בשקט אני אומר לך, אל תדבר שטויות. אל תדבר שטויות. שקט. מה שיקח אותך שוטר? מה אתה חושב בעצמך וואלה? לא צריך. אני לא מדבר איתך, אני מכיר רק את השוטרים. טוב, עכשיו הוא מצלם זה עוד אל תצלם, ילד, תוריד את המצלמה. שקט אתה. שקט. איפה הוא? המשקפיים, איפה עליו? איפה העבריין? הנה זה חפש בעיות. למה הוא מדבר ככה? למה הוא מדבר? וזה התחיל לצעוק והתחיל גם אתה צעקת קודם. די, לא תדבר אחד עם השני, מספיק, די.